לא רחוקים אנו מהגאולה, ביאת משיח צדקנו. מחכים לנו הימים שהם התכלית הבריאה, ימים שהם התכלית ההטבה המיועדים לעם ישראל, התכליתי שבאומות. ימים של שלום ושלווה אמיתיים, ללא חולי וללא מוות, ודר זאב עם כבש, ונמר עם גדי ירבץ, וחיטטו חרבותם לעתים וחניתותיהם למזמרות, ובילה המוות לנצח ומחה השם אלוקים דמעה מעל כל פנים, וחרפת עמו יסיר, כי השם דיבר, ימים שתרבה בהם הדעת וגילוי הארת פנים, וכנאמר ולא ילמדו עוד איש את רעו ואיש את אחיו לאמור דעו את השם, כי כולם ידעו אותי למקוטנם ועד גודלם. הימים שלהם קיווינו וציפינו, מהם שאפנו עידוד ותקווה להעביר את 2000 שנות גלותנו, הנה הם עומדים להתממש בקרוב ממש. נחזיק מעמד בתקופתנו, תקופת חושך ואפלה, תקופת שליטת כוחות הטומאה, המורשים להתחזק במלוא תוקפם, לקראת סיומם לברר וללבן ככסף צרוף, משיגיו את האמורים להיות נשארים בציון ונותרים בירושלים, אשר זכו לתואר קדוש, וכנאמר, והיה נשאר בציון, והנותר בירושלים קדוש יאמר לו, עמידה בניסיונות התוקפניים המתרעמים עלינו בתקופה זו, אינם אלא לזככנו ולהכשירנו, כדור המסיים את הגלות ופותח את הגאולה. תואר קדוש אינו ניתן רק לפרושים מהעריות, כמו שפרש רש"י, קדושים תהיו, אבו פרושים מן העריות. ואם בתואר זה הצטיינו הנותרים, הרי שתעזו רק בזכות שיעמדו בניסיונות המכשירים לתואר זה, והם ניסיונות הקדושה מתרבים בימינו, מה שלא היה בדורות קודמים, לא מהם ולא מקצתם. אלא נשתיק ונסתום את זעקת נשמתנו הנחרדת, מכל דודי דופק פתחי לאחותי רעייתי תמתי, כל דודנו, הקדוש ברוך הוא, המדבק על ליבנו, ומעוררנו להכשיר עצמנו לגאולה, שלא נאבד את דעתנו ועולמנו ברגעים האחרונים, אחר החזקת מעמד, של דורות רבים. ישנו סיוע רב מן השמיים היום דווקא לעומת החשכות הגדולה, ניסי התשובה ניסים גלויים הם, כלל וכלל לא מובנים על דרך הטבע, וזהו מחסדי השם, כי זה לעומת זה עשה אלוקים. כל מי שזכה לשידור כל דודנו לליבו, יחטפנו ינצלנו ויפתחנו לעלייה ולתשובה, כי אם איתכנו ממנו, מי יודע אם ישוב ויזכה לשידור נוסף ולדפיקת קולו של הבורא שוב לתוך ליבו. נמצאים אנו בדור המורכב ממחנה מול מחנה, מחד מחנה הקדושה והתשובה, ומחד מחנה שכנגד אשר איתו הכוח והשלטון, אולם רבים אשר איתנו מאשר איתם, כי אלב הרכב אלב הסוסים, ואנחנו בשם השם אלוקנו נזכיר, וכל אשר בשם השם יקרא ימלט, כל כוחם אינו אלא בחינת רכב וסוס, כוח גשמי ודמיוני, ואנחנו בשם השם כוחות הקדושה, כוח אמיתי ואיכותי. נשמע לעצת בוראנו, הנה נתתי לפניך את החיים ואת המוות ואת הטוב ואת הרע, ואומר בורא עולם וממליץ, הוא נותן לנו עצה, ובחרת בחיים. אפסי הוא הצער של ההתגברות על הניסיונות, לעומת חיים של עונג וגילוי שכינה לנצח נצחים. דורנו כונה בשם דור עקבתה דמשיכה, דור שעמוטל עליו לתקן בחינת העקב, סיום הגוף, ובזה מסתיימת תיקון כל הקומה שהתחילו בה אדם הראשון, אבות העולם, יתר שבעת הרועים, הנביאים, התנאים, האמוראים, הראשונים והאחרונים במשך הדורות כולם. כל דור מילא תפקידו המוטל עליו לצורך השלמת הקומה השלמה.
והחלו מראש הקומה ולמטה, עד דורנו הנצרך לתקן את הבחינה הנמוכה ביותר, עקבים של הקומה. עקב תפקידו להלך על רפש וטיט ובמקומות המעושים ולשרת את כל הקומה שעליו. תפקידנו כמתקנה בחינת העקב לעמוד איתנים על אף הרפש והטיט הסובב אותנו. על אף המקומות המעושים שמסביבנו מתחתנו, להלך על גביהם ובתוכם ולצאת בשלום, לשם כך נתערמו בדורנו ניסיונות שלא היו מעולם, המחנה שכנגד הקדושה מול מחנה הקדושה, דברים הפשוטים שביהדות כשבת, טהורה, צניעות, כשרות, עריות, שהיו בעבר נחלת רוב ככל עם ישראל, איש ואישה, ובצוותה חדה, היו מקיימים במסירות ובאהבה, היום דרוש כדי לקיימם המון מסירות נפש, התמודדות בחברה, משפחה, עבודה, וזהו תיקוננו, הדור האחרון דור עקבתה דמשיכה, לקיים אף את הדברים הפשוטים מתוך מסירות נפש וקשיים מכל עבר ופינה. כדוגמת העקב הממלא תפקידו דווקא מתוך הליכה על הקרקע או מתוך שפלות. ובכך אנו זוכים להשלים את הקומה שאומנם התחילו בה הענקים שבדורות עברו, אולם אין השלמות מבלי סיומנו אנו את הקומה. כשם שאין ערך לגוף על כל כבודו וחשיבותו מבלי רגליים ועקבים. ובכך יוגדל מעלתנו לעתיד לא פחות מענקי הרוח שהיו לנו בכל הדורות, ונהיה חטיבה ומקשה אחת בהשלמת הקומה על ידינו. ודומה דורנו לעומת דורות הקודמים למדליק נר קטן אולם בלילה ובחשיכה, לעומת דורות קודמים שמצוותיהם היו אומנם כאור האבוקה, אולם כאור אבוקה הדולקת ביום. ולכך היום בימינו גם דברים קטנים חשובים מאוד לאין ערוך, ומה שלא היה נחשב בדורות הקודמים למעלה, אלא היה פשוט, בדורנו נחשב זאת למעלה מפאת ריבוי הניסיונות. כך שהזדמנות זו נזדמנה לדורנו להיות זוכה במעט כבהרבה של אז. וזהו שנאמר יש קונה עולמו בשעה אחת, בשעה זו שזכית בה לדפיקות דותך שבשמיים והתעוררת, תני בליבך להשתנות, אל תרדימי את הערנות שזכית לה. תמיד אפשר לפתוח דף חדש, אבל בתנאי שיהיה ללא דחיות, אל תאמר לך שאפנה אשנה, שמה לא תיפנה, ואז הנה הכשרת עצמך לכל העתיד הנצחי עם כל עושרו להיות זוכה בו לעולמי עד. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.